טוב, אז יש לנו פה את ה... כמו שאמרנו, את הנהדרה הזאת של פלסון, שאני אעביר אותה עכשיו לפה. מקסים את זה ככה, אני נפתח את זה, את זה פה מולכם את הקופסה. ואני לא מאש בפנים ביחד. כי אני גם לא בדיוק יותר, לא מכיר, אף פעם לא התקנתי את הנהדרה הזאת הספציפית, וכל נהדרה היא טיפה שונה. אבל העיקרון הוא בין דומה. אז נתחיל, כנראה. העיקרון הוא כזה, יש לנו את הניאגר. זה יהיה תמיד החיבור שהולך ליציאה של המים בסוף. זה הקופסה עם כל הפרודוקטים שמתחברת פה, פה הכפתור לחיצה. זה אחרי שאני אגע למקיר, אז זה נכנס פה וזה נכנס פה בשביל שיהיה אפשר לעשות את הכיסוי. יש לנו פה מניעה בשביל הצינור בשביל הצינור והברגים. הברגים האלה זה מה שמחזיק את את המושב של האסלה, הם באים פה בעיקרון. הציפוי הזה בא על הצינור בשביל שלא יתלכלך בזמן שעובדים וישאר נקי מבטון ואי אפשר אחרי זה להריג על התעסקה. נשים את זה פה. זה בעצם היציאה של המים. וככה זה הבנייה שלה שמתחברת לאסלה. יש את החיתוך של זה כשעושים את האסלה, אני אראה לכם את זה כשנגיע לשלב הזה. בתוך הקופסה הזאת, בדרך כלל, בטח גם פה, יש את כל החומרים והברגים שצריך בשביל להרכיב את זה. אז הנה, אתם רואים ארבע ברגים, שזה נראה לי קוטר 11, ותכף לפי הוראות התקנה, זה תופס את את זה, פה. זה הברז שמתחבר למים מהקיר. ראינו, זה לא מסובך. הוראות התקנה בדרך כלל, אני אגב נתקרב את זה שתוכלו לראות. אתם רואים, יש פה פס. הפס הזה הוא בדרך כלל מטר, אבל צריך לבדוק, זה רשום בהוראות בדיוק. ונראים ההוראות של אני אגב, וכמו שאנחנו אומרים, טוב, הוראות של שלוש נהגרות שונות, אז אנחנו נתחיל לאט לאט. וכל נהגר עם ההוראות שלה לפי ההתקנה שלה. נתחיל ונמשיך משם. טוב, הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות כשאנחנו מתקינים נהגר, וזה מאוד חשוב, זה אנחנו רוצים לבדוק באסלה מה קוטר בין החורים של מושב האסלה. יש בנהגה שתי אופציות, או 18 סנטימטר או 21 סנטימטר. רואים, זה החלק האחורי של מושב האסלה. כמו שמה שהבדרתי, הברגים שראיתי לכם לפני רגע, נכנסים אחד פה ואחד פה ומחזיקים את האסלה. אז אם אנחנו נמדוד, אלון, כן, יש במטבח שם. אתם רואים, אני מודד פה את המטר, מפה לפה. זה לא בפוקוס, אני מנסה לעשות, אבל זה 18 סנטימטר בין צד לצד, ואז אני יודע שבעצם שם אני צריך לראות לכם איך עושים את הברגים. חזרנו לאסלה, ואתם רואים, יש פה את החורים האלה שנכנסים לברגים, אז שני הפנימיים תמיד זה יהיה 18, אתם רואים, והחיצוניים 23, 21, אפשר להעביר את ההברגות האלה החוצה. אז אנחנו משאירים את זה פה על 18 שזה בפנים. לרוב, ב-90% מהמקרים, זה באמת ה-18 ולא ה-20 או... ולא ה-23. עכשיו נתחיל להמשיך להתקנה עצמה. טוב, ברגע שהגענו לשלב של ההתקנות, אנחנו רוצים להתחיל ולעשות דבר שנקרא שפיכמוס. שפיכמוס זה בעצם קו גובה בגובה של מטר בדרך כלל, מגובה הרצפה כלפי מעלה.
זאת אומרת, אנחנו יודעים שזה גובה הרצפה של הגולדו, אז אנחנו ניקח מהגובה הזה, אנחנו נסמן עם פרס, פה יש לנו פרס, אני מקווה שאני ניקח פרס הפוך, וככה פה זה ממש מגיע לי לפה שזה בסדר, זאת אומרת איפה שהיה הרצוף נגמר, פה זה גובה הרצפה פה. עכשיו מה שאני רוצה, אני רוצה לקחת למעלה לא עוד מטר, אני רוצה לקחת 99.5 סנטימטר, כי בעצם הרצוף שאני אעשה פה יהיה חצי סנטימטר יותר נמוך מהגוזור, משתי סיבות, גם כי זה התקן וגם כי אם יש הצפה פה אני לא רוצה שהמים יצאו החוצה, אני רוצה שהם יישארו בתוך אתר האמבטיה. אז אם אמרנו שפה למטה זה הקו 0, אני לוקח את המטר ועולה למעלה עד ל-99.5 פה. וזה שטיחמוס, מפה אני רושם את זה. וזה בעצם עוד פעם אני אראה לכם את המדידה, כי אני לוקח את זה למטה, שוב, 99.5, והגעתי לקו הזה שציירתי כבר, נרדע, וזה השטיחות מבחינתי, וזה המטר גובה, אוקיי? עכשיו המטר גובה הזה, לפי זה אני שולל ומתקין את כל הדברים שיש לי, אם זה אמבטיה, אם זה דאגה סמויה, אם זה אינטרפורס, כל דבר בעצם מתפס לפי זה. עכשיו מה שאני עושה, אני אעשה קו, קו שטיחוס בפלס, קצת מבוקח, אני רק רוצה לראות שהרצוף פה ישר היה, אם הרצוף היה ישר אז יש לי כמעט את הקו הזה, הרצוף היה ישר פה, בעצם זה הקו, אוקיי? אני בא לפה, מה הנקודה הזאת? למה את זה פה? לצד, אני בא מהנקודה הזאת לצד פה, גם תמיה של ארון אמבטיה מתלוסה ככה, אוקיי, ככה יש לי את הגובה מטר. אבל אמבטיה, אני רוצה שהשייש שלו יהיה בגובה של 90 סנטימטר מהרצפה, זה הגובה של הקיר בעצם, ככה זה נוח לאנשים. ושוב, כל העניין, אני עושה את הקו פרס. עד שאני מגיע לצד השני ומתקין את האמבטיה. טוב, מה שקורה זה לפי המדידה אני רוצה את הנהגה לחוז 35, סך הכל יהיה פה 70 סנטימטר עד הקו הזה,
ונדל התעמוד פה באמצע, והברז הזה שאמור להביא למים, מה שהביא קודם לשירותים, הוא בדיוק באמצע מידרה. אז אני אפרק את הברז הזה, ואני אקח מים מפה מהאינטרפולס, שאני גם ככה מפרק, אז אני אקח כבר את המים הקרים מהאינטרפולס במקום לזה. אז כרגע אני אפרק פה את הברז הזה, ואני אשים את פקק. אני ממש לא צריך את זה פה. תכף נוציא אותו כאן, שנייה. טוב, יש פה את המעריך הזה, כמובן. יש את המכשיר הזה שראיתם בחנויות, אולי תמיד ואף פעם לא ראיתם למה הוא. אז הוא נכנס פה. הוא משחרר את המעריך הזה. היום יש לו חור רבועי כזה. עכשיו נשים את הפקק פה בפנים. אתה יודע להביא אותו. עכשיו שכבר שמתי עליו גם טפלון וגם פשטן ומדד אותו כמה שיותר פנימה שאני יכול. עכשיו נפרק פה עוד מעט, היום. היום בסוף היום נעשה סיק, אבל לפני זה יש לנו עוד כמה דברים לעשות. אנחנו נפרק פה את האינטרפוץ הזה ואת המים, נסגור פה את החול של המים החמים, וניקח מים קרים מפה לאן ידעו. טוב, את הנידה הזאת של פלסטון, יש לנו את הדבר הזה, שבעצם יושב על הקיר ומחזיק את הניאגרה עליו. עכשיו, אני יודע שאני רוצה שהמרכז שלו יהיה 35 סנטימטר מהקיר, שזה פה. עכשיו, לפי ההוראות, כבר נתנו בדיוק את המידות, איפה צריך לקדוח, באיזה, וכמה לקדוח, והוא אומר לי ככה, תיקח, הגובה פה, העליון, 395 סנטימטר, זאת אומרת 39.5 מהקו הריצוף, זאת אומרת שאני צריך לקחת מהשטיפוס שסימנו קודם 100 פחות 39.5, שזה 60.5 בעצם, אז אני לוקח מטר ואני מודד 60.5 סנטימטר, אני אוהב את זה כי הוא ישר והוא לא עושה שטויות, כשיש לנו 60.5 סנטימטר מגובה השטיחמוס, זה כאן, ואני משתמד את הקו הזה על הקיר, והוא שם לידו 60.5 או 39.5. ואני יודע שזה קו הגובה של זה. לפי ההוראות, שוב, לפי ההוראות של היצרן. ואז אני לוקח פלס, שוב, ואני נותן לו קו על ה-39.5. אני נותן לו קו על ה-39.5, אמרנו זה ה-39.5 פה, ואני בודק שהוא פלס. זהו, 39.5, ואני נותן לו קו ככה לכל האורך. למה העקרונות האלה טובים? כי הם כותבים על רטוב, אין שום דבר. ברגע שסימנו את ה-39.5, אני יכול לסמן את החורים איפה שאני רוצה לקדוח. כי סימנתי שוב את הרווחים, קו האמצע פה. זה בא פה. זה אני יכול להוציא. ככה, 39.5 באמצע, זאת אומרת זה המיקום, אז אני עושה חור אחד פה, ו...
שמאל אחד פה, או פה בעצם, על הקו הזה איפשהו, מעל הקו הזה איפשהו, ואז אני קורא את הדבר הזה, קודם כל. בגלל זמן לגבוח, זה הדיבלים, זה דיבלים 12, גם רשום לי בהוראות, וגם אני יודע כי אני מכיר את הדיבלים. עכשיו אני קודח איפשהו בקו, איפה שסימנתי, סימנתי את הקו פה. טוב, כמו שאמרתי לפני שנגמר למקום בסביבה, בטלפון, אנחנו נקדח פה לאורך הקווים, זה קוטר 12, נביא למקדח פטיש. עכשיו זה לא כל כך משמעותי כמה הברגים האלה חזקים, הדיבלים האלה, כי בעצם מה שתופס את הניאגרה זה לא הדיבלים האלה, זה הבטון שאנחנו נעשה אחרי זה. עכשיו נתפוס את הברזל. טוב, אחרי שקרחנו את הדיבלים, זה הראשון. ובודקים שם במקום, בפרס בחזק, ועכשיו אפשר להביא. עכשיו נביא את המבנה, את הנגר עצמה, נרגיש אותה על זה, ככה נחשבת, ונבדוק שהקו בבוקר תשתיכמוס. אני רואה שהוא, האמת שהוא נמוך בחצי סנטימטר יצא, אבל זה לא משמעותי, זה רק אומר שהמושב של האסלה יהיה בגובה 39 סנטימטר במקום 40, לא כזה קריטי. ברגע ששמנו את זה וראינו שזה ככה, אנחנו לוקחים פלס, לוקחים שזה בפלס, וזה לא, ככה זה הפלס שלו, שזה מספיק טוב לנו. ואת נקודת האמצע של הבור, אני רוצה למדוד עם המטר שוב, כל מדידות, כל שאני עושה יותר מדידות, יש פחות טעויות. אני לוקח לאמצע, זה צריך להיות 36 בעצם. הגענו עם 36 לפה. כשזה בדיוק האמצע של זה, אנחנו פיקס כמו שצריך להיות, זה מה שרצינו. עכשיו הגיע הזמן לתפוס את הצדדים של הנגרה. עוד שאני עוד לא אתפוס אותם, כי אני רוצה קודם כל לקבל את הברז של המים בניאגרה משני הירד החיים. זה הברז של הניאגרה, אני אמצא אותו מפה ככה, כי אני רוצה אותו באמת הפוך. אחרי זה הצינור הזה מבפנים, רגע, אני מצלם, זה התחבר לפה. אני אקבל מים, איך אפשר לפתוח ולסגור את המים, אפשר לעשות את זה מכאן או כלפי מעלה. אני מעלה לעשות את זה אחורה ואז לתת זווית שמאלה. אז אני מדליק את זה פה. זה בעצם הוועדה מאוד, סליחה, הפוך. מבחוץ פנימה והעבודה בעצם היא בפנים. והעבודה מבפנים על זה. ועכשיו אני אביא את הצינור, לא את הצינור, את הזווית של ה-90 מעלות. אתם רואים, זה יוצא פה ככה בחוץ. פה בפנים. מתברג פה בחוץ, בדבר הזה.
ואז אני אביא צינור SP בנמצא, ואני אקח את זה לפה. אני אחבר את זה לפה, לאיפה שהיה את המים של האינטרפוט. פירקתי את הגז כרגע מהגרה, ואז אני אחבר לו את הזווית. עכשיו אני עושה את זה שוב. כל דבר שהוא נכנס לי לתוך קיר או לתוך בטון שאי אפשר לגשת אליו יותר, אני לא לוקח צ'אנסים. אז אני עושה את זה עם טיפה פשטן. ממש קצת פה, כי בעיקרון פליז על פליז לא חייבים להשתמש, אבל שיהיה. אז טיפה פשטן פה על הכל. ועל זה טפלון. שוב, תמיד אני מסובב עם כיוון השעון. ואז אני אבריג את זה אחד לשני. שים לב שטפלון לא סוגר פה את החור. ואז אני מבריג אותם אחד עם השני. ואני אעשה את זה עם מפתחות. זהו. אני יודע שלעולם לא תהיה לי נזילה מפה. עכשיו כמו שראיתם, סורדתי את זה טיפה יותר מדי, אבל כמו שהסברתי קודם, בגלל שזה פשטן, אני יכול טיפה להחזיר ואין לי חשש לנזילות. אם זה היה טפלון, אז זה היה עשיתי את הכל, החזרתי את זה. עכשיו נחזיר את זה פה לתוך הנגרה. ונסגור את זה עם הגלגל הזאת. הדבר הנוסף שאני אעשה עכשיו, עוד לפני שנשים את זה על הקיר, אני אחבר איזה צינור SP ואני אלחץ אותו, נכניס אותו לפה עד הנקודה. אני בודק שרואים את השחור פה דרך הנקודה, קשה לראות, אז אני אדליק על זה אור. נפיע הכל בפנים, ועכשיו אני אלחץ את זה רגע. זה מוכן. עכשיו אני אכתוב את הצינור קצת, כי אנחנו יודעים מה קורה. עכשיו מה שאני רוצה לראות, כמו שאתם רואים, אתם לא רואים איזה מראה לכם את זה, נראה רגע. אפשר לראות פה מלמעלה, שזה בולט החוצה טיפה. אז עכשיו אני רוצה לראות אם זה פלס. ואם זה פלס, אז זה בסדר, אם לא, אז אני אשבור טיפה את הקיר. לא פלס, כמו שאתם רואים, אז אני אסמן לי פה את הקיר, ואז אני אשבור טיפה, בדיוק את המקום של, של איפה שזה לא זה, כי אני רוצה חצי מאוד בפנים. באמת שאני גם אעשה פה תעלה, אבל שתלך לכיוון הזה. אוקיי, כמו שאפשר לראות,
חפרתי את התעלה הקטנה בשביל הגרף. עכשיו אנחנו נשוב למקום. טוב, השלב הבא לחבר את אלה לסגנים. בעצם מה שעושים, אלה נכנסים ככה. וזה נכנס למקום ככה. בשביל לסמן, אני מסובב את זה ימינה. זה הפטנט פה. מסמן כל תקן. ומחזיר את זה. ואותו דבר בצד השני. טוב, כמו שאתם רואים, הברגים למעלה שבאים, זה בדיוק בין שבר רגיל, אין פה איזה שום דבר מיוחד. כמו שהסברתי, סימנתי פה שתי נקודות, וכמו שהסברתי, הברגים לא מיועדים להחזיק את הנגל עצמה, רק לתת לזה תמיכה עד שמבטנים את הכל. אז שניים נפתח לדיבל שבע, נכניס אותה, ואז נתפוס את הנגל במקום. פה סימנתי את הנקודות, פה ופה. אתם קדיחו אותו, כמובן. איפה זה הלוך לו? שמתי את זה, פתחתי את החורים, עכשיו אנחנו נביא את הברגים, החלפתי ברגים, אני שם אותם קצת יותר ארוכים. זה אחד, ועכשיו השני. אם אין פלס, אנחנו אחרי זה בצרות. ככה אנחנו בפלס. ועכשיו אפשר. עם הצינור שיוצא החוצה, עם הפלס. עכשיו בשלב הבא זה לשים את הפלסטיקים שהחזיקו את הצינור למטה. בשלב הזה זה עכשיו להכניס את זה עד הסוף ולתפוס את זה על זה. זהו, עכשיו נביא את הצינור השחור
פה בעצם הביוב. אנחנו נפתוח פה, עכשיו זה כבר חזק. אנחנו יכולים לתפוס את זה. ועכשיו אנחנו רואים פה מה חסר לנו, חסר לנו קצת צינור. זה בעצם לא בעייתי, עכשיו אנחנו נביא צינור ונשלים את זה. וזה בעצם הדבר הבא שנכנסים בעצם נכניס את זה לפה, נכניס את זה לפה ככה, ולהביא את זה אליה. טוב, השלב האחרון פה, לקחת את הקופסה, ופשוט לסגור פה את זה. יש פה כמה דברים שנכנסים. אני רק סוגר את הקופסה על זה, כאשר כל החלקים פה בתוך הקופסה. נשמע, אני שומר את זה בפנים פה. והכל זה, זהו, זה מוכן. וכל זה אני אחרי זה מבטל, או שאני אחבר את הצינור שם למטה. זה התקנה של הנהגי על הקיר, את הביטון, נעשה כבר בשלב הבא, לא כרגע. כאן פה פרק של האינטרפורט, המאוצר. עכשיו שנייה. בחיבור של המים לפה, זה המים הקרוב. פתחנו פה את כל הזה, אני אפרק עכשיו את האינטרפורט הזה. חותך פה, פה, פה ופה, את זה אני סובב לכיוון הזה, מקווה שמסתובב לי בקלות, ואז אנחנו נחבר את הניאגרה. את זה רגע עוד פעם, כי רציתי להראות לכם מה עשינו פה. הוצאנו את האינטרפוט, את זה, זה המים החמים, סגרתי עם פקק. פה את המים החמים, סובבתי את זה לצד הזה, וחיברתי את זה עם SP לחיבור האחורי פה. רואים? זה ה-SP. ועכשיו מה שקורה, מה שעושים לי, קורה לפני שמבטנים, לפני שעושים הכל, ממלאים מים בניאגרה. בשביל למלא מים בניאגרה, פותחים את הברז הזה, קודם כל, להוציא קצת את הלכלוך. אחרי שפתחנו את הברז הזה, הוצאנו את הלכלוך, אני מחבר את הברז הזה לפה. קשה לי עוד קצת עם היד שלי, אבל מה לעשות? אני בעיקרון מבריג את זה כמה שאפשר, ביד. לא צריך עם זה פלייר או משהו כזה, ופותח את המים. ועכשיו מה שאני קורא, אני פותח עד הסוף ומחזיר חצי סיבוב, תמיד בכל ברז, ברז דיר, ברז קטן. ועכשיו בעצם אני אגע למתמודד, ואני נותן לה לשבת מלאה כל זמן שאני עובד עליה, כל זמן הביטון של הניאגרה, הבלוקים מסביב, כל החיבורים, כל הזה, הייצור האחרון שלה בעצם נעשה כשהיא מלאה במים, כי זה המשקל הרגיל שלה בעצם. כשהיא תגמור לי, עכשיו אני רוצה לדבר שהיא מתמלה כמו שצריך. אני רואה שהיא מתמלה כמו שצריך עד הגובה הרצוי, שלא יזה לי פנים המים בעבר לגובה הרצוי. לראות שהמצוף עובד כמו שצריך. קשה לראות את זה קצת, אבל... אוקיי, תכף צריך לעצור המים.
לשמוע מצוף ירדן. הנה, והמים יצאו. אנחנו רוצים את המים מעל הגובה, אם אתם רואים, של החור הזה. יש פה חור של ה... קשה לראות את זה, אפשר לראות את זה. יש חור עם החור הזה, שמסתתר שם באמצע ממש. אנחנו צריכים להיות מתחת לגובה של החור הזה, כי כשמעבר לגובה של החור הזה, הם נוזלים לתוך הנעלם. נדליק את המים, אני רואה שהכל עושה כמו שצריך. עכשיו, אני עדיין לא מחבר את התפורים לתפור, אני רק מחזיר את הקופסה, וזהו, זה מוכן לביטול. בינתיים פה, סוגרים את כל שאר הדברים, מבטלים את הכל, אני שם את המחסה פה על טוב, אנחנו בסוף היום השלישי והגענו לשלב של הסיקה. זאת אומרת, עשינו פה, סגרנו עכשיו עם בטון את המים פה, תלינו את המאגר הסמורה, סגרנו פה בטון לאינטרפוץ הזה המגניב. יש פה את נקודת מים של האינטרפוץ וזה הצינור שלך אחרי זה לאסלה. סגרנו את החור שהיה פה, הקירות פה גם יהיו עם סיקה, זה אני לא עושה היום אבל, זה הקיר שיהיה מעל האמבטיה. הסיקה אני עושה את כל הלמטה עד לגובה של הריצוף, של תחילת הריצוף פה בעצם. עכשיו מערבבים את הסיקה לפי ההוראות, חשוב נורא להרבה כשעושים ריבוב, להרבה לפי ההוראות של היצרן, זה לא סתם כתוב איך לעשות את זה. ותכף נעשה את המריחה ואני אראה לכם. בסיקה, זה שכבה ראשונה, אחרי זה נעשה שכבה שנייה ואחרי זה אפשר לרצף. זה מה שאני יודע לכם עכשיו. טוב, רציתי להראות לכם מה עשיתי פה עם המאגר הסמויה. עשיתי חצי מבנה, אתם רואים, אני אהיה בסלורוק. עכשיו מה שאני עושה, אני מלא פה בטון בפנים עד לגובה הזה בשני הצדדים, וזה יחזיק לנו את כל המאגר הזאת עם האסלה אחרי זה כשנרכיב אותה. בינתיים גמרנו פה ריצוף של כל הרצפה, פה פה נוצפת הזאת, שהיה לי פה איזה בעיה קטנה איתה, לא רע לסדר. גם באתי להחזיקה מים פה עוד הרבה זמן, ועכשיו נתחיל לרצף קירות. הריצוף קירות זה מרצפות של 40 על 120. אנחנו נתחיל לעשות את זה עם מה שנקרא מערכת גילוס עם האקדח, אני אראה לך מה זה יותר בדיוק, כי במרצפות ארוכות זה רצוי להשתמש במערכת גילוס הזאת בשביל שזה יצא עכשיו. טוב, תכף אני אראה לכם שנכניס את הבטון פנימה. קח, בוא,
גמרנו למנות. אתם רואים עכשיו איזה נראה. מנות גם את אותו בשני הצדדים. גם בחפצפן נבן. אתם פה קודם כל הכבס שלא יצא החוצה שלו בבטן. עכשיו את החונטנת להתייבש עד מחר. אחר אפשר לסגור את הכבס למעלה ולעשות את זה, את החיפוי. אנחנו פה ביום השלישי של הריצוף, עשינו את הריצפה ביום הראשון, יש מהפנת הזאת שנסגע את זה היום כבר. ביום השני עשינו את זה, אם זוכרים עם מערכת פילוס הזאת של האנדח, אם אנחנו מפרקים את זה, עשינו פה את המבנה של הרגיעה הסמורה. היום אני מקווה שנגמר פה את הריצוף של הקירות. טוב, בזמן שממשיכים פה את הריצוף של הקירות, אני מתחיל את המעגל הסגירה לעשות. עכשיו אני עושה את זה מרצפות 20 על 20 עם גרונג. גרונג בעצם זה החיתוך של 45 מעלות. אני חושב שמצפים שתי מרצפות ביחד, זה נותן סף כזה. בעצם ככה זה נהיה פינה ללא צורך בפלסטיק העגול הזה. עכשיו בשביל הגרונג, בשביל שזה יהיה כמו שצריך, אני מדביק את זה מלמעלה כלפי מטה. כשמדביקים כמו שצריך, כשמשתמשים בדבר כמו שצריך, שהוא מעובר כמו שצריך, ועושים גם חומר על הקיר וגם חומר על הגובות, אז בעיקרון לא צריכה להיות בעיה. נשים את המרצפת, נשאר במקום שלה בעיקרון. בוא נראה אם זה עובד. נשאר את המרצפת שלנו רגע, סימנתי את הקווים איזה גובה זה צריך להיות קודם, מיתרון, בשביל שהגרגון יתפוס משני הצדדים. הצופת נשארת במקום כבר שאפשר לראות. בעצם מה שעבור זה עבור פה מלמעלה, לא זה כי זה לא חתוך טוב, אבל בעיקרון עבור כזה מלמעלה ויסגור את זה מלמעלה ככה. אני משאיר את זה, נותן לזה קצת להתנדש, יכול להיות שזה ירד איזה 2 מילימטר, אני אדחוף את זה למעלה, תכף נראה לכם איך זה להמשיך. טוב, שמנו את שני הצדדים, עכשיו אני רוצה להדביק את העליון שבו ככה ויסגור את זה. אז אני שקיע אשים לדבק, דבק אותו. כמובן שאני משאיר פה דבח קטן בשביל הרובע, זה אפשר לכוון טיפה, זה המשולש הכי חשוב בכל ההדבקה הזאת,
אני רוצה שהוא יהיה מושלם, ואת כל השאר אפשר אחרי זה לכוון לפי זה. וזה ישר, טוב, עכשיו הדבקתי את זה, עכשיו אני אתן לכל לנוח פה שתי דקות. שמתי פה בורג שיחזיק את זה מלמטה. ואחרי זה אני אמשיך לכיוון הזה למטה. בעצם אפשר עכשיו הכל להמשיך לפי המרצפות האלה בלי שום בעיה. זה עוזר התחלה, אני אלך את המשך אחרי זה. רציתי להראות לכם איך אני חותך את הגרון עצמו. אז אפשר לעשות את זה עם הסורמיים, אבל אפשר גם לעשות את זה פשוט עם דיסק. מה שחשוב זה לא חותכים את הלמעלה, חותכים מהאמצע פה, מהקו, בערך מילימטר מתחת לגובה העליון. רק נותנים זווית של 45 מעלות, אפשר גם יותר קצת, 50 מעלות. והחיתוך צריך להיות בעצם עם יד מאוד יציבה לכל אורך החיתוך, אני אראה לכם עכשיו. נותן פה את 45 מעלות. עכשיו ניקח את זה פנימה. בעצם מה שאני יכול לעשות, אני מדעתי את זה פה, זה בא בעצם ככה כפי שאתם רואים, בדיוק בהמשך של הרצוף פה. להדביק את זה כבר. זה מסתדר בדיוק. שמתי דבק ועכשיו אני מדביק את זה. טוב, האמת עשיתי פה את כל הסרט האלה, ופתאום שמתי לב שבכלל לא הראיתי לכם ונשאר לי איזה חצה אחרונה, פרועד שמתי לה את הרבה ונחתי אותה. זה בעצם כל החלק העליון פה שיושב עכשיו לעולה, מוכן לראות בבתכלס. עכשיו כל הגיון כל הדבר הזה בגיון תוך יפה יפה נורדת כלפי מטה הכל. אני עושה את זה שורה שורה וזה מחזיק אחד את השני.
של המושב, של האסלה. אז אני מבין שלא אני פה תמיד ספר דבק בשביל שלא יש שום נקודה ריקה בעריכים בלי דבק מתחת, כי אז הלחץ של האסלה יכול לשבור את העריח כשמחלקים אותה, כשמחלקים אותה לבורג. הרי האסלה מתעדקת על הבורג הזה, זו הסיבה שאני שם פה תמיד הרבה דבק. שם פה דבק בשביל להחזיק את זה פשוט, וכמובן את הספייסרים. שם, ואז נעשה את הצד השני של זה. טוב, עשינו את כל הקדימה, כל מה שנשאר זה פה בעצם הדבר הזה בצד. חטפתי, אחד כבר חתכתי, אני אדביק אותו עכשיו, אני אראה לכם. עשית הרבה דבק, הוא מושך את זה למטה ולמעלה, אז אני מפזר את הדבק קצת, אני שמתי יותר מדי, אז פשוט ירד, אני מרגיש פה איזה אבן או משהו, משהו פה מפריע לי. הייתה שם אבן. שמים לב שכשאני עושה את ההדבקה
על האזור של הגרון עצמו, על הזווית, אין דבק. כי פה אני מכניס בעצם רובע אחרי זה. הוא נותן את העבודה במקום הדבק. זהו, סיימתי את הדבקה פה, של הרמקו, וכל הקטע הצדדי, הקטנה פה, וכל האורך, הריחים שהם 20 על 20, עם החלטה של איפה שתשב על יגרה. נעשה על זה רובה בצבע חום בהיר, ואז נתקין את הכל, זה יפה יפה. אוקיי, אנחנו ביום החמישי לעבודה. אני אגר הסמויה שראיתם קודם. בואו לכם את הכל, מה שעשית את הכל. טוב, בדרך כלל זה לא קורה, אבל יש לנו פה הזדמנות, כי באתי איזה כמה ימים אחרי. הנה אני. לצלם פה את החדר אמבטיה הזה שעשינו אחרי שכבר נכנסו לגור. פה אני אגר, איזה יפה זה יצא עם כל החיתוך הגרור היפה.